שלום לכולם, ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי. לחיים ולברוכה. עוד כמה שעות מתחיל היום מילולת של הרבי. וכמו שאמרנו שהרבי פה, ואף על פי שאנחנו בגשמיות לא רואים אותו, זה לא אומר שהרבי חס וחלילה הלך מאיתנו. בכל זאת הרבי עדיין פה איתנו. וכמו שכתוב על מויש רבינו, מה להלן עומד ומשמש, אז כאן עומד ומשמש. מה זה אומר? זה אומר שמויש רבינו עלי וסולים מתי שהוא היה חי, מתי שראו אותו, אז הוא התפלל על בני ישראל במדבר וכו'. אז אותו דבר גם אותו דבר גם עכשיו, עדיין מויש רבינו, עדיין הרי מאמנה, כמו שאמרנו באות הקודמת, שמויש רבינו הוא נקרא הרי מאמנה, כי הוא דן מפורנת את בני ישראל בין עליון האמונה. אז מה עליה לנמד ומסמד? אף כאן נמד ומסמד. ומה להריב בוחיים? אף הוא בוחיים. הרבי חי איתנו. וכמו שהרבי אמר על הרבי הקודם, שכל שנה ביום מילול שלו, אז הוא נעשה חי יותר ופעיל אצל כל היהודים. אז אותו דבר בדיוק גם הרבי. והרבי הוא אף פעם לא עזב אותנו, ואף פעם לא יעזוב אותנו. וכמו שאמרנו, שאחרי גמלתמות, אחרי כל האלף והאסתר של זכורו, ראינו את ההלוויה. וזה פורסם בכל החדשות. אבל כל זה רק לעיניים הגשמיות שלנו. בכל זאת
אף על פי שראינו את הדברים של הרבי. בכל זאת הרבי איתנו. ונמשיך את המיימר, שכמו שאמרנו שזה בעצם, זה המיימר האחרון שצריכינו לקבל מהרבי. הרבי חילק את המיימר הזה בפורים קוטון, תשנ"ב. ובקפטון נדר הוא קיבל את הרב מלכי. ומאז הוא בעצם הפסיק להגיד שיחות ומיימרים. עד בעצם עד לאלף ועשר שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אז אמרנו אתמול מה זה, וקיבלו היהודים את הצורך הלולדת. זה בעצם שכבר במתנותיך בני ישראל הם קיימו, במתנותיך בני ישראל הם קיבלו את המצוות, אבל הם לא כל כך קיימו אותם. אבל בפורים, בזמן של אומנורנצו, בזמן של אחשוורן, בני ישראל הם קיימו את כל מה שהם קיבלו. ונמשיך באות אי במיימר. ויש לבור זה על פי הידוע. הדדים שישראל מאמינים בליכוס באמון הפסוטו. ואין שריכים ראוי של זה ומצד שני תמים. אז כתוב שבני ישראל הם מאמינים בליכוס, באמונה פשוטה. אז הרבי אומר פוסטי תמים, למה בעצם הם מאמינים בליכוס? הטעם הראשון, לפי שמדלה יוחדני. מה זאת אומרת? זה הנשומות שלמה לא רואה אליכוס. הנשמה שלנו למעלה היא ברוך השם, היא רואה אליכוס. ראיון שלמעלה משכל, וזה פועל בנשמות שבגוף, האמונה באליכוס. אז הנשמות שלנו, בעצם הנשמות שיש לנו בגוף זה רק חלק קטן ממה שיש למעלה. בעצם רוב הנשמות נמצא למעלה.
רק חלק קטן התלבט בנו. אז החלק הקטן הזה, אז החלק הזה של הנשמה למעלה, הוא כן רואה אלוקות. וזה בעצם פועל בנשמה שלנו, שתבין אלוקות. ועד ביור, תצייר את הנשמה עד מה הסיבה, אז מה הפירוש השני? הדבר השני זה, שורש האמון הוא מעצם הנשמה. זה השורש של האמונה שלנו, זה מעצם הנשמה שיש למעלה. זה שמאני שומע מקושרת בלכון. היא התקשרות עצמי. שאלות לא יבשי בו, גם לא בעניין הרעיון שלמעלה משחל, ויש להם די מהחילוקים שבין שני הביורים ודי האמונו והנשמה המלובשת בגוף. הבא מראה את הנשמה שלמעלה היא בבחינת מקיף. אז הרבי אומר פה שבגלל שהאמונה בנשמה שמלובשת בתוך הגוף זה בבחינת מקיף, זה לא בפנימיות. דכיוון שהנשמה שלמעלה היא למעלה מהתלבשות, לא כן פעולתו בהנשמה בגוף שתהיה בפנימי. הוא על ידי גילוי העסקת חוסת מין, זה עצם הנשמה. כי עצם הנשמה היא העצם של הנשמה המלובשת בגוף, כמו שאמרנו בדיוק. מה אמרנו? אמרנו מקודם שרוב הנשמה נמצאת למעלה בשמיים, אבל רק חלק קטן מהנשמה נמצא אצלנו. אז זה מה שהרבי בעצם אומר פה במאמר. ולא כן,
ein Monat deine Sommer mit der Bettis Berghof. Für mich sollte meine Sommer immer primierter. Weil bitte jetzt eine Woche gestern und jetzt bei meiner Sein de kosis de moer, babem sakli de biu aizun, de raya vemno. Ata rabi omer po, sa keser, ven solochus, la kasis de moer, de babe em sech, la raya vemno samanu, ech. כי זה סמס עזר למפורנות את האמונו שתהיה בפנימיות ועל ידי שמגולה תשמע לשומע שלמול ממד לא יוכל לי אז זה סמון של רבינו ועזר למפורנות אותנו בין יונה אמונה, כמו שאמרנו בדף הקודם. אז איך הוא עושה את זה? אז ידעים זה? שהוא מפרסם על ידי זה שהוא מגלה את עצם הנשמה של למעלה. מהאור של למעלה מאור. ומשהו קוטוס למהר ומבואר בהמיימר שבכדי להגיע למהר ועל יד העניין זה קוטוס שבזמן הגולות וכי איקו רגיל דעתם הנשום מהר ובעניין המסירת נפש שקורל ובית מנגולון קדית קומן. אז בעצם אז הרבי אומר פה עוד פירוש על הקוטן שלנו. הרבי אומר פה שכדי להגיע לעצם הנשמה, שכדי להגיע למאור, הוא על ידי הקוסמוס, כמו שאמרנו עם השמן והדל. וכי איקו רגילוי, דעתם הנשמה ובעניין המסירת נפש. אז כדי להגיע לעצם הנשמה צריך את המסירת נפש. ונראה באותיות הבאות מה זה אומר. ונגמור את ההתוועדות ערב גימל תמוד. נגמור את ההתוועדות הזאת שהיא בתקווה גדולה שעוד לפני גימל תמוד. עוד עכשיו כולנו ביחד נזכה
de tweede immer heb ich be ihre Kultin und be ihre Kultin und be bens am Mikdon tatsnitsi be teich auf mir und Mammon. Lechaim, lechaim, ולברוכם.